On est en direct avec Rabbi Abraham de Meron pour les Français, une bracha de chez Baba Salé, jour de la Iloula. C'est une bracha pour tous les Français. Abraham, Yitzhak, Yaakov, Moshe, Aaron, David, Shlomo. הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. אמן. הם ובניהם ונשיהם ומצותיהם ובנותיהם. אמן. מלכה דעלמא יברך יתחון. אמן. יזכה יתחון. אמן. יברך את כל הקהילה הקדושה בצרפת. אמן. כל היהודים שיש להם חס ושלום בעיות, שיתפטרו להם כל הבעיות. אמן. ויזכו לעלות עם כל ההון והרכוש והכל הישועות לארץ ישראל. אמן. שיהיה להם יישוב טוב בנתניה, ברעננה, איפה כל הצרפתים, באשדוד, להתמלא עליכם בכל מי שעושים בכם לטובה. זד, בזכות, בזד שדנה בבא סאלי, בזד רבי שמעון בר יוחאי, בפידי בעל הנס, רבי הארי הקדוש, כל הצדיקים בגליל, כל הצדיקים בעולם, זה נראה לי רצוי לומר אמן.